עברנו עולה לא פשוטה, והיא לא נגמרה. אבל דבר אחד נגמר היום והוא חשוב, אוקיי? והרבה קבוצות, אני חושב, אני לא יודע, אני לא רוצה לתת ציונים לאף אחד, אבל אני חושב שהרבה קבוצות והרבה שחקנים והרבה אנשים היו מתפרקים מרצף של דברים שקרו לנו. אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לפרטים, זה מיותר, אבל עברנו דברים לא כל כך שגרתיים. ואנחנו לאורך כל העונה היינו במין מצב כזה של לסחוט את עצמנו בכל משחק, ואנחנו ממשיכים לעשות את זה, ואני שמח שתהיה להפועל חולון המשכיות בליגת העל. זה בראש ובראשונה מטרה חשובה במיוחד לנוכח הסיטואציה שנקלענו אליה. זה לא היה העונה הכי אטרקטיבית, הכי יפה, אבל באנו לכל משחק כדי למכור את מה שיש לנו, להוציא מעצמנו את המקסימום, ועכשיו נשאר לנו את מה שנשאר מעונה כדי לראות מה באמת המקסימום שלנו. אני לא יודע להגיד את הסיכויים, אבל כל עוד אנחנו לא מצליחים לנצח, אז אי אפשר לדבר על סיכויים. לגבי המשחק היום, אני לא אקח את הקרדיט מדן זאת הקבוצה שלו, מגיע להם כמובן ניצחון, אבל אני חושב שהיה אי שוויון לפחות בצד של השריקות. אני מצטער שאני אומר את זה, אבל דן פה ככה הוא גם שומע את זה, עוד פעם ישחקו יותר טוב, אבל אני חושב שהיה אפשר לשרוק קצת פחות, משהו כמו 11, אם לא 12 עבירות יותר לצד שלנו, אבל עוד פעם אין לנו מה לעניין. אז השחקנים באמת השאירו את הכל על המגרש, ואתה יודע, מנסים, אבל לא מצליחים בסוף. אני יכול להגיד לך שאריאל, אני דווקא הייתי רוצה שהוא יהיה פה והוא ישמע, כי אני חייב לתת לו הרבה הערכה וכבוד על מה שהוא עשה מרגע שהוא הגיע. הוא הגיע לקבוצה באמת במצב קשה, והוא מנסה להכניס לנו אמונה, והוא באמת, מבחינתי כל הכבוד. המצב בעייתי, אנחנו בהרבה משחקים כבר היינו שם ובסוף הפסדנו את זה. אני חושב שהיום חולון נתנו הצגה יפה וניצחו את המשחק.